לגמן זה מרק או רוטב ומטריות, בשר וירקות. המקור של לגמן כנראה בסין, משם לגמן התפשט לכל האסיות למיניהם. קסקה. שלום לכולם, שמי סמיון, אני נמצא במטבח שלי בתל אביב. היום מבשלים תבשיל מרכז אסיאתי שנקרא לגמן. יש לו מלא קרובי משפחה בכל האסיות למיניהם וגרסאות שונות ומשונות. אני עושה את הווריאציה שלי, מקווה שתהנו. כל מה שנצטרך היום זה ירקות חתוכים מראש, בשר חתוך לרצועות וכמובן תבלינים. מתחילים. השמן חם אפשר להכניס בשר. אני משתמש בסינטת בקר ולכן טיגון יחסית קצר כ5-7 דקות. מוסיפים בצל חתוך לחצאי גדולים. הבא בתור, מחית משום וג'ינג'ר. פלפלים, סיצ'ואן, תערובת פלפלים צבעוניים, פפריקה מתוקה, כמון טחון, אבקת שום, כוסברה טחונה, ג'ינג'ר יבש טחון, אבקת צ'ילי קוריאני גוצ'וגארו, מערבבים. וממשיכים לטגן בשר עם בצל ותבלינים כ5 דקות על האש גבוהה. הוספת כל המצרכים נעשית על פי עיקרון הסיני, כך שכל מרכיב נכנס לסיר בהתאם לזמן בישול שלו, כלומר מה שמתבשל לאט נכנס לפני מה שמתבשל מהר. אנחנו מוסיפים שני מרכיבים מיוחדים, מחית צ'ילי קוריאני גוצ'וג'אן ומחית סויה וצ'ילי קוריאני סאמג'אן. שתי מחיות הנפוצות ביותר במטבח הקוריאני ויוסיפו מלא ארומה גם לתבשיל שלנו. ממשיכים לטגן תוך כדי ערבוב. מתחילים להוסיף ירקות, גזר, קולרבי וצננית. מוסיפים גרגירי כמון. מוסיפים עגבניות. ממלכים בפעם הראשונה. מערבבים. ומוסיפים מים רותחים. מוסיפים פלפל חריף אחד שלם. בינתיים חותכים חצי לרצועות ומוסיפים לתבשיל. מוסיפים עוד מים רותחים שצריכים לכסות את הירקות. מוסיפים את החצי השני של הגזר. לאחר מכן מוסיפים צוקיני. שוב מוסיפים קצת מים רותחים. ומשאירים להתבשל כ5 דקות. בינתיים חותכים עגבניות שרי לחצאים. מוסיפים עגבניות שרי לתבשיל. מערבבים. השלב האחרון, אנחנו מכניסים את כל הפלפלים האלה, אנחנו צריכים אותם די טריים, עוד 3 דקות הכל יהיה מוכן. אחרון חביב, בצל אדום. טעימה האחרונה לפני שאנחנו מחליטים שזהו. מצוין. הכל מוכן, אנחנו עוברים לאטריות. הלגמן האידיאלי כמובן זה פסטה ביתית, אבל אנחנו נסתדר יפה מאוד גם עם ספגטי. מוצאים ספגטי, עושים טוויסט ולמים רותחים. עוזרים לספגטי לשקוע ומשאירים להתבשל מספר דקות. בינתיים עוברים לחיתוך כוסברה כתוספת האחרונה. ניתן את הספגטי שלנו. הכל מוכן, זמן לטעום, מרכיבים את המנה. לתוך הקערה שמים ספגטי. לאחר מכן את התבשיל.
ובסוף מוסיפים כוסברה. תיאבון לכולם.